אנחנו מתחילים בשאלה מספר 15 בסרטוט שלפניכם דלטון ABCD. רגע, כבר דלטון, מה אני יודע על דלטון? אני יודע שבדלטון הצלעות הסמוכות שוות X ו-X והצלע של AB שווה ל-AD, בסדר גמור, אני יודע. מה נתון לי? שטח דלטון שווה ל-2X בריבוע סמר, ושואלים אותי על אורך האלכסון AC. אז אוקיי, מה יש לנו כאן? תמיד המרכז הארצי מה הוא עושה? הוא לוקח בעצם צורה גדולה ומשתמש בה כדי שאנחנו בעצם נמצא איזה משהו על צורה אחרת. אז איך מחשבים שטח דלטון? זה בעצם אלכסון כפול אלכסון לחלק ל-2. אז בואו נחשוב רגע. קודם כל דבר ראשון שאני עושה זה בניית עזר אוטומטית בדלטון. אני מעביר אלכסון BD. עכשיו רגע, אז קיבלתי משולש DCB, שזה משולש שווה שוקיים וישר זווית. רגע, מה אני כבר יודע עליו? זה משולש כסף. משולש כסף, מה היחסים? משולש כסף היחסים 1-1 שורש 2. אז אם זה בעצם X, אז זה X שורש 2. מעולה. כבר את BD יש לי, כי BD שווה ל-X שורש 2. בואו נמשיך. עכשיו אני יודע ששטח הדלטון שווה ל-2X בריבוע סמר. אז בעצם מה שיש לי פה זה X שורש 2 כפול AC לחלק ל-2 שווה ל-2X בריבוע. אז מאוד פשוט, X ו-X מצטמצמים לנו, קיבלתי ואני יכול בעצם לצמצם, גם אני יכול לצמצם להגיד ש2 זה בעצם שורש 2 כפול 2, כי זה אותו דבר, כי מספר שלם הוא בעצם כפול שורש 2 כפול 2, כפול שורש 2, סליחה, ייתן לי 2. אז שורש 2 ושורש 2 מצטמצמים, קיבלתי ש-AC שווה ל-2X כפול שורש 2, והפלא ופלא, אורך האלכסון AC, הנה תשובה מספר 1. אז נכנסנו לפרק, חזרנו מהתרשים ונכנסנו לפרק בצורה טובה. זה אחת מהשאלות הכי חשובות. השאלה הראשונה היא קריטית, והשאלה הראשונה אחרי התרשים, שהחשיבה שלנו קצת עברה לחשיבה ויזואלית וחשיבה שהיא יותר מילולית, פתאום להחזיר רגע שנייה את החשיבה שלנו לחשיבה כמותית וחשיבה מתמטית, וזה אחד מהמוקשים בפרק הכמותי שהמון תלמידים מנסים לרוץ מה שנקרא במרכאות על הפרק, והם נופלים בשאלה הזאת וזה משפיע לנו בעצם על כל שאלות 15 צפונה. אז שימו את הדגש על השאלה הראשונה בפרק כדי להיכנס לפרק טוב, ועל השאלה הראשונה לאחר התרשים, ואנחנו ממשיכים לשאלה מספר 16. אז מעוניינים למלא במים מכל גלילי שגובהו H סנטימטר ורדיוס בסיסו R סנטימטר באמצעות כוס גלילית שגובהה H לחלק ל-2 סנטימטר ורדיוס בסיסה R לחלק ל-4 סנטימטר. ראיתי כבר המון שאלות כאלה, התלמידים שלנו כבר מכירים את זה בעל פה. כמה פעמים צריך למלא את הכוס במים ולמזוג אותם למכל עד שהמכל יתמלא? אז מה אנחנו יודעים? במה אנחנו מתמקדים? אני יודע בעצם, מה אני יודע על הרדיוס? על היחסים ברדיוסים. לצורך העניין, R יהיה רדיוס ישן ו-R גדולה יהיה הרדיוס החדש. אז אני יודע שהיחסים ברדיוס הם בעצם בריבוע, כי אני מדבר פה על פאי R בריבוע. זאת אומרת שהיחסים שלי הם בריבוע. אז מה שקיבלתי פה זה יחס בעצם של 1 ל-4, כי אמרו לי R ו-R חלקי 4 בריבוע. זאת אומרת שיש לי כאן 1 ל-16. ומה אני יודע על היחס בגבהים? היחס בגבהים זה יחס זה, נכון? כי זה H, שזה גובה ישן, ל-H, שזה הגובה החדש שלי, ואני בעצם יודע שאם היחס הוא זה, אז זה פשוט 1 ל-2, כי נתנו לי H ו-H לחלק ל-2. אז כל מה שנשאר לי לעשות זה לכפול בין היחסים, 1 ל-16 ל-1 ל-2, קיבלתי 1 ל-32, והתשובה הנכונה היא תשובה מספר 3. אני לא מחשב שום דבר, לא מעניין אותי לחשב, לא נפחים, לא דברים, לא מעניין אותי לחשב, אני מתעסק ביחסים, ודיברנו על זה כבר בפרק הקודם. ממשיכים לשאלה מספר 17, ופה כבר נרגעתי, יש לי שאלה 17 ואני רואה את הטווחים, אני רואה את מינוס 1, x, 0, מדהים. תכף נדבר למה הוא כזה מדהים. אז אני רואה y שווה, אוקיי, x פלוס 1 כפול x מינוס 1 כפול x בריבוע מינוס 1. מה אני רואה פה? אם מלא אני לא יודע. ואני יודע ש-x נמצא בין מינוס 1 ל-0, ושואלים אותי מה מהבאים נובע בהכרח מנתונים אלה. אז זאת שאלה שאנחנו מכנים אותה בקורס שאלת קירות. למה היא שאלת קירות? כי תמיד, מה שאנחנו נעשה פה זה דבר מאוד פשוט. זה שאלת מקסימום מינימום. זה שאלת מינימום מקסימום, שאלה מדהימה. אז אני רגע רוצה להגיד דבר כזה. במקסימום, מה x יהיה? במקסימום x שווה ל-0, ואז ש-x שווה ל-0, מה קורה? אז בעצם אם x שווה ל-0, אז y במקרה הכי קיצון, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים קיר ימני, לוקחים קיר שמאלי, ואז אנחנו בעצם מבינים על y מה קורה. אז בקיר הימני של המקסימום, ש-x שווה ל-0, מה קורה? אז y בעצם שווה ל-1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1. אז במקרה קיצון ש-x שווה ל-0 זה המקסימום, y שווה ל-1. ובמינימום מה קורה? במינימום x שווה למינוס 1, ואז אני רואה ש-y למה שווה? y שווה למינוס 1 ועוד 1 שזה 0,
ואז כפול מינוס 1 מינוס 1 זה מינוס 2, מינוס 1 בריבוע זה 1 פחות 1 זה 0, אז y שווה ל-0. זאת אומרת שאני יכול להגיד שתמיד y נמצא בין 0 ל-1, כי אני יודע מה קורה בטווח של המינימום ובטווח של המקסימום. זאת אומרת שזאת שאלת קירות קלאסית, ובגלל זה התלמידים שלנו מאוד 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 אוהבים אותה. כמובן שהתשובה פה היא תשובה מספר 2. זאת שאלה סופר תבניתית, חוזרת המון, הרבה פעמים מסוף פרק, ושאלה מאוד מאוד קלה. עובדים תבניתי, פותרים את השאלה הזאת, תמיד מינימום מקסימום, שאלת קירות. אני רוצה שכבר תתחילו לחשוב ותשנו את המחשבה לכיוון הזה. אנחנו כבר בשאלה 17, יש הרבה שאלות מאחורינו. אנחנו בפול ביטחון להמשיך קדימה, ומה שנשאר לנו זה 18, 19, 20, אנחנו כבר בביטחון מלא, אנחנו כבר לא מפחדים. בואו נמשיך לשאלה מספר 18. אוקיי, מחירם הכולל של שני עטים, שני מחדדים ומחק אחד הוא 11 שקלים. מחירם הכולל של עט אחד, מחדד אחד ושני מחקים הוא 16 שקלים. שואלים אותי על סכום מחיריהם של עט אחד ושל מחדד אחד. אוקיי, קצת סלט, נהיה לי קצת סלט בראש. מה קורה שיש סלט? קשה לי עם עטים, מחדדים ומחק. אני רוצה להעביר את זה לחשיבה תבניתית. איך אני עושה את זה? אני רוצה להגיד שעט זה A, מחדד זה B, ומחק זה C. אוקיי, עכשיו קצת יותר קל. מה אני עושה? אני הופך את זה בעצם לשאלת מערכת משוואות. אני יודע 2A ועוד 2B, שני עטים ועוד שני מחדדים ועוד מחק אחד ועוד C, זה 11 שקלים. ואני יודע שעט אחד A ועוד B שזה מחדד אחד ועוד שני C שזה שני מחקים, זה שווה ל-16 שקלים. מה שואלים אותי? שואלים אותי על עט אחד ומחדד אחד. שואלים אותי על A פלוס B. זאת אומרת שאני יודע ש-C צריך להיעלם. אז איך אני מעלים את C במערכת משוואות? אני פשוט אכפיל את המשוואה הזאת פי 2. עכשיו מה קורה? ובעצם קיבלתי מערכת משוואות. זה 4A ועוד 4B ועוד 2C שווה ל-22, לא לשכוח גם להכפיל את צד ימין. והמשוואה התחתונה נשארה בדיוק כמו שהיא, A פלוס B פלוס 2C שווה ל-16. ועכשיו אני מחסיר כדי להעלים את C. קיבלתי 3A ועוד 3B שווה ל-6. עכשיו, מה שאלו אותי? שאלו אותי על A פלוס B. זאת אומרת שמה שאני יכול לעשות זה פשוט לצמצם ב3. ואז קיבלתי ש-A פלוס B שווה ל-6 חלקי 3 שזה 2. אז הנה תשובה מספר 2. מבחינת המלל, במלל היא קשה. אבל ברגע שאנחנו מעבירים אותה לחשיבה תבניתית, ואנחנו מלמדים לעשות את זה כל הזמן את תלמידים שעושים את זה כל פעם בדיוק אותו דבר, מעבירים את זה לתבנית, השאלה הזאת מאוד מאוד קלה, היא הופכת להיות שאלת מערכת משוואות של כיתה ז', לא מעבר לזה. אנחנו ממשיכים לשאלה מספר 19. אוקיי, משפחה אחת ממלאת פח זבל ריק ב8 שעות, שני חתולים מרוקנים פח זבל מלא ב3 שעות. מה שואלים אותי? אני רואה בכמה שעות ירוקן חתול אחד, שימו לב שאז דיברו איתי על שני חתולים, בכמה שעות ירוקן חתול אחד את הפחים, ששלוש משפחות, פה 3 משפחות, שם דיברו איתי על משפחה אחת, מילאו ב24 שעות. אז בואו נראה מה קורה. אז בעצם מה שקורה שיש לנו משפחה, זמן ופח. אז משפחה אחת ממלאת פח זבל אחד ב8 שעות. עכשיו רגע, שאלו אותי בשאלה כמה משפחות? 3 משפחות. אז 3 משפחות, ורגע אנחנו נשארים על אותו זמן, על 8 שעות, ממלאים כמה בעצם? 3 פחים. אבל רגע, ואם אני אומר ש3 משפחות ממלאים ב24 שעות, אז הכפלתי גם את זה פי 3, אז אני מכפיל גם את הפח פי 3, זאת אומרת ש3 משפחות ממלאים ב24 שעות 9 פחים. עכשיו מה קורה לחתול? אוקיי, אני יודע שיש לי 9 פחים מלאים. עכשיו אני צריך שהחתולים האלה ירוקנו לי את 9 פחים. אוקיי, אז מה אני יודע? אני יודע שיש לי חתול, זמן ופח. אז אני אומר, יש לי פח אחד, 2 חתולים ב3 שעות. אוקיי, אז רגע, אני רוצה להעביר את זה רגע לחתול אחד. אז איך אני מעביר לחתול אחד? אני אומר חתול אחד, ייקח לו 6 שעות כדי למלא פח אחד. שימו לב, היחס הוא הפוך. אז רגע, אם יש לי 9 פחים, והכפלתי את זה פי 9, חתול נשאר בדיוק אותו דבר, אז הזמן גם צריך להיות מוכפל פי 9, וקיבלתי 54. שאלה קצת יותר מסובכת, ברמה טיפה יותר גבוהה, היא דרשה מאיתנו בעצם שימוש בעיקרון היחס פעמיים. אולי היא באמת שאלה שאותה הייתי מגדיר כשאלת קצה, אבל אפשר לפתור אותה. אפשר לפתור אותה, היא פשוט תגזול לנו טיפה יותר זמן, אבל זאת בהחלט שאלה פתירה, שאלה 19 בסדר גמור, ואנחנו מתקדמים לשאלה האחרונה בפרק, לשאלה 20, ובואו נראה בכלל מה קורה פה. בסרטוט שלפניכם, כל אחד מקודקודי המלבן ABCD הוא מרכזו של מעגל שרדיוסו 1 סנטימטר.
הנקודה O היא מרכז מעגל המשיק לארבעת ריבי המעגלים, ולצלעות המלבן BC ו-AD. לפי נתונים אלה והנתונים שבסרטוט, מה שטח המלבן ABCD? אז בשאלות כאלה אנחנו עובדים תמיד אותו דבר. ושימו לב שאני כל פעם חוזר על הדבר הזה, כי יש לנו בסוף חשיבה שהיא תבניתית, שהיא מתאימה לחשיבה של המרכז הארצי. כל פעם יש לנו סל כלים מאוד גדול, שאנחנו כל פעם יודעים להתאים אותו בהתאם לשאלה שהמרכז הארצי, מה שנקרא, זורק עלינו. אז בואו נראה מה קורה. יש לי בעצם את AB. כדי לחשב את שטח המלבן אני צריך נגיד את AB כפול BC. אני יודע, זה צלע כפול צלע סמוכה. אוקיי, זה ייתן לי שטח המלבן. עכשיו מה חסר לי? חסר לי את BC. האם אני יכול להגיד עכשיו מה BC? לא, אבל מה אני יודע? בואו נלך, מה הנתון הממשי שלי? כל הזמן אני שואל את התלמידים שלי, תוציאו את הנתון הממשי. מה הנתון הממשי כאן? הנתון הממשי, שהמרכז של מעגל רדיוסו 1 סנטימטר. שימו לב, ברגע שיש לנו מעגלים שהם חופפים, שיש להם את אותם רדיוסים, מה שקורה כאן זה בעצם, העברתי רדיוס, כי היום מרכז מעגל, אז העברתי רדיוס זה 1. רגע, ואני מעביר גם רדיוס של המעגל הזה, וגם זה 1. ואני מעביר רדיוס של המעגל האמצעי, אז רגע, גם זה 1. ואני מעביר רדיוס של המשולש, ש-C זה המרכז שלו, אז גם זה 1. אז מה שקיבלתי פה, ואני מוציא את זה רגע החוצה, קיבלתי פה בעצם את ABC, שאני יודע בעצם את AB, ואני יודע עכשיו גם את AC, אני יודע ש-AC זה 4, אז כל מה שנשאר לי זה פיתגורס כדי למצוא את BC, ועכשיו השאלה הזאת הופכת להיות מאוד קלה, לצורך העניין נקרא ל-BC X, אז X בריבוע ועוד 2 בריבוע שווה ל-4 בריבוע, X בריבוע ועוד 4 שווה ל-16, X בריבוע עובדים פה לאט, יש לנו זמן, X בריבוע שווה ל-16 פחות 4 שזה 12, אז X שווה לשורש 12. עכשיו מה זה שורש 12? כי אני רואה שאין לי שורש 12 בתשובות. אנחנו יודעים שאנחנו מפרקים לחזקות ויש לי איזה רמז של שורש 3, שורש 2 בתשובות. בואו נראה מה אנחנו נעשה. אז שורש 12 אני יכול להגיד, כי אני רוצה מספר שיש לו שורש שלם. אז זה בעצם 4 כפול 3 גם. ול-4 אני יודע שיש שורש שלם. זה בעצם 2 כפול שורש 3. ואז AB כפול BC זה הופך להיות מאוד פשוט. זה בעצם 2 כפול 2 שורש 3. ומה שקיבלתי זה 4 שורש 3 ותשובה מספר 1 היא התשובה הנכונה. וחברים, אני מקווה שראיתם עכשיו, סיימנו את השאלות קצה, את השאלות שכל כך פחדנו מהם עד כה. שאלות סוף פרק, זה סוף פרק עמותי. עכשיו, אין דבר כזה פרק קל ופרק קשה, אני אחזור על זה שוב, חזרתי על זה בפרק הקודם ואני אחזור על זה גם עכשיו. יש פרק שאנחנו מתנהלים בו נכון, פועלים בו נכון, עובדים בעקרונות חשיבה פסיכומטריים, ויש פרק שאנחנו לא עושים את זה. אז אין דבר כזה, היה פרק קל. או היה פרק קשה, כי בדרך כלל שיש פרק קל, פרק קל, אבל שיש פרק קשה, אני לא טוב. וזה לא נכון. התנהלתי נכון או לא התנהלתי נכון. אנחנו טובים, אנחנו צריכים לדעת לשנות את החשיבה בהתאם לחשיבה של המרכז הארצי. הרבה פעמים אנחנו מקבים את החשיבה שלנו בחשיבה מסוימת. תמיד תעשו ככה. לא, כי אין תמיד לעשות ככה. יש שאלה שיש לנו סל כלים מאוד מאוד גדול, ואנחנו נותנים לתלמידים שלנו את כל הכלים כדי לפתור את השאלות. בסוף אתם תחליטו במה להשתמש. אבל קיבלתם בעצם בפרק הקודם וגם עכשיו הצצה לראש של תלמיד פסיכומטרי ושקולניק פסיכומטרי. ראיתם איך הם חושבים, מה הם עושים, מה עובר בראש, מה המחשבה שלנו. חשבתי עכשיו בכל רם, חשבתי עכשיו כתלמיד בקורס של שקולניק פסיכומטרי, חשבתי בכל רם. אז כל המטרה, חברים, זה להיות מסוגלים לעמוד מול הפרק הזה ולהגיד אני שולט בפרק והפרק הזה לא שולט בי. זו אמירה מאוד מאוד חשובה שבודדים מפותרי הפסיכומטרי, גם פותרי פסיכומטרי מיומנים, שקשה להם מאוד להגיד את המשפט הזה, וזה מה שאנחנו עושים אצלנו בקורס, זה מה שאנחנו מלמדים, לשם אנחנו מכווינים, וזה מה שמצפה לכם אם תחליטו להצטרף אלינו. אז חברים, אני מקווה שלקחתם את השיעור הזה ולקחתם ממנו הרבה כמו שאני חושב שאפשר לקחת ממנו. אז והכי חשוב לי, אל תפחדו מהפרק, אין דבר כזה שאלות קצה, זה כמעט ולא קיים. בהצלחה, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. להתראות לכולם חברים, ביי ביי.